ב-1905 אלברט איינשטיין גילה את תורת היחסות לעולם. אני מציע תורה אחרת, תורת השייכות. תורת השייכות נבנית על הקטנה מרצון כדי לבנות הגדלה מרצון. כאשר אדם רוצה לעשות איזושהי שייכות למשהו שיותר גדול ממנו, הוא צריך לעבור תהליך של הקטנה מרצון, הוא צריך לעבור תהליך של צניעות כדי לדעת את מקומו מול היקום. זה דבר שהוא מאוד לא קל. אבל פה זה לא מסתיים. לאחר שהוא עושה את ההקטנה, הוא בעצם מתחיל להבין איך הוא ממקם את התנודה שלו ביחסית לכל מה שקורה בעולם. זה תהליך מאוד מורכב, מאוד ארוך, אני לא אכנס לזה. כתוצאה מכך, יש לו הרבה שקט, הרבה מזור, הרבה שלווה פנימית, כי הוא יודע את מקומו. ורובנו לא יודעים את מקומנו. האגו משתלט על הכל, וההכרה כל הזמן רוצה דברים שהרבה פעמים היא מחוץ לגבול של, לא מחוץ לגבול של מה שאנחנו יכולים להשיג, אלא שזה לא נחוץ וזה לא מה שאנחנו באמת באמת צריכים ורוצים. וכאשר תהליך הצניעות הולך ומתקבל לאט לאט, יש תהליך של הקטנה של האישיות מן הצד האחד, ומצד אחר יש תהליך של הגדלה שבו אנחנו צומחים בגלל ההקטנה מרצון לתוך שייכות למשהו שיותר גדול מאיתנו. במשך מספר שנים, הישות משען הזהיר אותי מתכונת הענווה. הוא אמר שזה ערך רחוק מדי להשגה. צניעות, הוא אמר, תבקש להיות בהתכווננות לצניעות, והוא קרא לזה צניעות נאותה, אבל הוא הזהיר אותי מהענווה, כי הענווה מכילה בתוכה את ביטול הרצון לקבל לעצמו. האישיות מוותרת על הרצון לקבל לעצמה והופכת להיות לאט לאט תשקיף, כמו מן שרה, כמו יהלום, שבעצם מעביר את האור מבלי לרצות לעצמו את הדברים. עכשיו, מה שאני הולך להגיד, יישמע פרדוקסלי לחלוטין, הוא הזהיר אותי, כי כנראה שהוא ראה שאין את היכולת בכלל להכיל דבר כזה. והוא אמר שבאותה הקבלה הוא דיבר למשל על ההבדל בין אדם שהוא צדיק, שנולד עם תכונת צדיק, לבין אדם שמנסה להשיג את תכונת הצדיקות. והוא אמר, אין לך אפילו מה לנסות את זה. ושאלתי למה, אז הוא אמר, כי אדם שנולד עם תכונת צדיק זה כמו אדם שנולד עם תכונה של אתלט אולימפי. זה אדם שאם הוא יתחיל לרוץ הוא פשוט יגיע להישגים ומרחקים ומהירויות שאדם שנמצא בתוך כיסא גלגלים ורוצה להשתקם, הוא בהתחלה צריך להתחיל לנסות ללכת או לעמוד ואחר כך ללכת יותר מהר ובסוף אולי לרוץ, אבל לעולם הוא לא יגיע להישגים של אצן אולימפי. אין לך מה לנסות לשאוף לשם, אתה צריך לשאוף לקום מהכיסא גלגלים של העצלות הכרונית הזאת, הרוחנית, ולקום ולהתחיל ללכת ולהתחיל לרוץ במהירויות שאתה מסוגל, אבל לתכונת הצדיקות אין לך מה לשאוף. כי תכונת הצדיקות הולכת ביחד עם ענווה. וכאשר ענווה היא בעצם הביטול של הרצון האישי שלך לטובת הכלל. אבל לאחרונה, משען מדבר על הנושא שמעוז הבית החדש. מעוז הבית החדש הוא בתוכנו, הוא בתוך הלב שלנו, ואני חושב שהעם היהודי ברובו לא מרגיש הרגשת בית. אנחנו עדיין בתוכנו גלותיים, כל הזמן מחפשים את האקזיט, לצאת מהסבך ומהצרות שיש במדינה הזאת. וכתוצאה מכך הוא אמר, המעוז של הבית החדש מבוסס על תכונת הענווה. אז מה שזה אומר, שההתכווננות של הקוסמוס היא לעשות אותנו ענבים, ואנחנו יודעים שיש משפט שאומר, והענבים ירשו את הארץ. כלומר, אם לפני זה הוא אמר, אל תנסה להגיע לשם, עכשיו זה כאילו הופך להיות לאט לאט הכרח להגיע למקום הזה כדי ליצור את האחדות, כדי ליצור את השכינה מחדש, כדי ליצור את הווייב הנכון, שהמדינה הזאת תוכל להתקיים תחת ההדרכה של הקוסמוס, ולא רק לשרוד, אלא גם לשפוע בצורה הנאותה. אתמול הייתה סדנה, ובסדנה הקודמת הוא דיבר על טוהר המידות. הוא שאל, אם לא הייתה לכם שום תוצאה מהקשר איתנו, אם לא הייתם מקבלים שום דבר מהקשר איתנו, האם הייתם רוצים את הקשר? מסתבר שזו שאלה של הרבה אנשים לא קל לענות עליה. כנראה שרוב האנשים ניגשים לקשר עם הישויות מתוך רצון שיצא להם משהו.
וברור שהקשר משפיע לטובה, אבל זאת לא יכולה להיות המגמה. המגמה היא שאנחנו צריכים לפעול כמו הישויות. וזה קורה רק בתוך הלב. זאת אומרת, אדם שרוצה בעצם להיות גשר בין שמיים וארץ, צריך לדעת לעשות עיבוד מחדש בעין ובאלף של הרצונות שלו, כדי לתאם את הרצון עם הרצון הקוסמוס. הדבר הזה דורש ויתור גדול מאוד. זה מתחיל מצניעות וזה יהפוך להיות ענווה לאט לאט עם הזמן. המגמה של ישויות האור היא רק להשפיע. אין שום סיבה אחרת. בן אדם שנמצא פה על כדור הארץ כל הזמן רוצה דברים. אתמול, והבעיה היא שאנחנו לא יודעים מה לרצות. אתמול מישן אומר, אתם לא יודעים מה לרצות. אנחנו רוצים שאתם תבקשו מאיתנו להראות לכם איך החיים שלכם יכולים להיראות מתוך חזון גדול יותר. אתם לא יודעים מה לבקש בכלל. יש הרגשה שהוא אומר לנו לבקש הרבה זמן, זה נקרא הרגשת השוני והכוח. הניסחים והנאצלים מאת העליונים אל התחתונים. ההרגשה הזאת בעצם לוקחת את הכוחות של האור ומעבירה דרכנו את היכולת לשנות את המציאות. אבל הוא אומר, ההרגשה הזאת היא מנפה החוצה את הרצונות הקטנים. היא מבקשת רק את הרצונות הגדולים. זאת אומרת, אתם לא יודעים מה לרצות. אז אם אתם לא יודעים מה לרצות, תשאלו אותנו. עכשיו, זה לא עניין של משהו ורבלי, אלא זה איזה הרגשה, איזה רצון בכלל לעורר, שאנחנו בכלל נשאף להרבה יותר בחיים שלנו, מתוך חזון הנשמה, ולא מתוך הרצונות ההישרדותיים הקטנים. ואין ספק שכל אדם, כולל אני, נלכדים בתנאים ההישרדותיים, במיוחד שהמציאות היא לא נוחה, ואנחנו מתחילים לבקש דברים רק שהיום יום מסתדר, רק שהשגרה תהיה בסדר, וכנראה שזה לא מספיק. מבחינת הישויות, אנחנו לא יודעים מה לבקש בכלל, אנחנו לא יודעים אפילו מה לרצות. עכשיו, במקרה הזה ספציפי, נשען לא נותן לך שם של הרגשה מסוימת לבקש, הוא מבקש שאתה תראה את הדברים, תראה את רצון הנשמה. הוא אומר, תראו את זה דרך העיניים שלנו. התהליכים אומנם קצרים מבחינת המדיטציה ואיך עושים את זה, אבל זה לא אומר שזה פשוט. זה כמו שמישהו מגיע לאומנית לחימה ואומרים לו, תעשה אגרוף. עכשיו, כל אדם יכול לעשות את התנועה הזאת ולתת אגרוף, אבל כמה אנשים יכולים לעשות את התנועה הזאת ולייצר 500 קילו בסוף האגרוף, זה מעט. כלומר, התנועה היא פשוטה, התהליך הוא לפעמים ארוך כדי להגיע לזיקוק הזה. כלומר, היכולת לעצום את העיניים ולנשום, זה לא גורם לך לראות את ההרגשה. אתה צריך להשקיט את ההכרה לרמות אחרות, וצריך לפנות בפנים ספייס, שאנחנו כנראה מתנגדים לו, לוותר על הרצון שאנחנו חושבים שאנחנו רוצים, לטובת משהו יותר גדול. אבל הכוחות פה לא באו בשביל לספק לנו פרישדר. אני לא אומר שזה לא יכול לקרות, אני אומר שזה לא בשביל זה הם הגיעו. ולא בשביל להוזיל את המשכנתא, ולא בשביל לעזור לנו למצוא דירה יותר טובה, ולא בשביל לקנות מכונית חדשה, וכל מה שבני האדם מאחלים לעצמם ברמה החומרית. האם ניסים כאלה יכולים לקרות? האם המציאות יכולה להסתדר יותר טוב? כן, אבל זה לא התכלית של זה. כלומר, אנחנו לא יודעים איך לשרת את האור, והרגשת השייכות היא בעצם מכתיבה, מביאה אותך להסכמה מרצון לשרת את האור במושגים שאתה לא יודע אפילו מה לרצות. ושוב אנחנו נעשים קטנוניים ופתטיים, במיוחד כי לכולנו יש מצוקות כאלה ואחרות. יש בערך 4-5 תחומים שכולנו נוגעים בהם. זה זוגיות, כן טובה, לא טובה, קיימת, לא קיימת, כלכלה, לא צריך להסביר יותר מדי, בדרך כלל רוב האנשים רוצים יותר, או שהם רוצים סוג אחר של משלח יד, שיהיה להם יותר קל. זה נוגע בבריאות כזאת או אחרת, בין אם זה שלנו, בין אם זה הקרובים אלינו. זה נוגע בהגשמה עצמית, של אני לא מרגיש מסופק רוחנית, אני רוצה יותר, אני רוצה יותר. אלה בדרך כלל 4 התחומים העיקריים המרכזיים. עכשיו, מה שורה מעבר ל4 התחומים האלה? יש לנו הגשמה, יש זוגיות, יש בריאות, יש כלכלה. אוקיי, מה עכשיו? תשימו לב כמה המיינד כמעט לא מסוגל להסתכל מעבר לדבר הזה, בגלל שמעבר לדבר הזה נמצא רצון הנשמה. אלה 4 תחומים שהם מאוד חומריים, אפילו הגשמה עצמית היא עדיין חומרית ברמה מסוימת, אלא אם כן אני עולה מעל הדבר הזה, מעל 4 התחומים האלה, ואז אני רואה את הסיפוק הרוחני שמגיע לנשמה מתוך החזון הגדול שלה. איך אני משיג חזון אם אני לא יודע אפילו מה לבקש? זאת אומרת, זו שאלה שנמצאת מחוץ לטווח המחשבות שלי בכלל.
אנחנו לכודים בתוך המטריקס הזה, שנקרא ארבעת הרצונות האלה. אולי פספסתי אחד, יכול להיות שיש עוד תחום אחד שכרגע לא חושב עליו, אבל זהו, זה מה יש. ואנחנו לא מסוגלים לראות מעבר לזה. זאת אומרת, מבחינתנו, אם יש לנו איזה תחביב, ספורט, שאנחנו אוהבים, אם אנחנו בריאים, אם הילדים בסדר, אם העבודה היא בסדר, פחות או יותר, זהו, פחות או יותר פה הדברים נעצרים. אבל האם זו תכלית הקיום שלנו? האם בשביל זה הגענו לפה למסע הקצר הזה שנקרא החיים שלנו, שזה יכול להיות מגיל של יום אחד ועד 100 ומשהו? האם באמת, באמת בשביל זה אנחנו פה? וכנראה שזה לא. ואם זה לא כך, אז מי שאני אומר, אתם לא יודעים אפילו מה לבקש כדי שהחיים שלכם יפרחו, ואנחנו רוצים לתת לכם כוח לנתב את המציאות, אבל זה לא יפעל לטובת צרכים נורא קטנים, זה יצטרך לפעול לטובת צורך הרבה יותר גדול. אז אתה אומר, אז מה אני אמור לרצות? אז אומר, קודם כל, תדע את מקומך, שזה הצניעות. דבר השני, תוותר על הרצון שלך, ואז אתה תגלה שיש רצון אחר, שיספק אותך הרבה יותר, ויתן לך הרגשה של תכלית ומשמעות וטעם בחיים. ולכן הרגשת השייכות, זה לא הרגשה שאפשר להכתיב אותה לאף אחד, זה הרגשה שצריך לבקש אותה לבד. והיא באה מתוך ויתור מאוד גדול, ואחריות על החזון נשמה, להסכים לחיות אותו. אז יש פה ויתור ויש פה אחריות. הוויתור זה על הרצונות הקטנים. והגדילה לתוך זה שהקוסמוס רוצה להנפיק, רוצה לתת הרשאה של כוח יותר גדול לך, לך, כדי לבסס את המציאות שלך כמו שאתה רוצה. אבל זה לא יקרה כל זמן שאתה תחשוב בקטן. כל זמן שאנחנו נרצה בקטן. עכשיו, התהליך של הצמצום הזה והתהליך של הגדילה לתוך הרוח הם הולכים ביחד. אם תשימו לב שבן אדם עומד על כדור הארץ, הוא עומד בסך הכל עם שתי הרגליים ככה. זה כל השטח שהוא צריך לתפוס. שתי כפות הרגליים שלו נוגעות. וכמה אנשים רוכשים וקונים. הם קונים יערות באמזונס. הם קונים משטחים של מרעה ובתים. אבל אתה רק עומד על זה. כמה אתה כבר צריך ספייס. אפילו בחומר, החומר מראה לך שכל מה שאתה צריך זה בסך הכל שתי נקודות לעמוד עליהם. למה אתה צריך כל כך הרבה? בגלל שהרעיון ההשפעה שלנו הוא בדרך כלל חומרי, ואנחנו לא תופסים מה זה השפעה רוחנית, וכמה טובה היא יכולה להיות. ולכן, יש פה אלמנט אחד נוסף. ישנם שתי הרגשות שהן הולכות במקביל, והן מאוד מאוד מסורבלות לגדול לתוכן. אחת זה הרגשת השוני והכוח, הניסחים והנאצלים, מעט העליונים אל התחתונים, זה הרגשה של שוני. אתה מפריד את עצמך משאר הרצונות של האנושות, כדי לקבל את הרצון היותר גבוה, כדי להשפיע בצורה הנאותה. והצורה הנאותה חייבת לקרות מתוך התבטלות. התבטלות של רצון ההכרה לתוך רצון הנשמה. רק אז זה עובד. עכשיו, זו הרגשה מאוד מסורבלת, הכוונה היא, זה לא איזה משהו שאתה תבקש, תוך שלושה שבועות זה יקרה. זו הרגשה שהיא צריכה בהתכווננות לגדול אליה, כדי שאנחנו נאציל או נהיה נסכים לקבל את ההאצלה של כוחות האור כדי לשנות את המציאות. החלק השני זה הרגשה אחרת שנקראת הרגשת הכל יכול או כל יכולה. זה הרגשה שהכל יכול. זה הרגשה בעצם שהכל מתאפשר. אבל היא הולכת ביחד עם הרגשת השוני והכוח, כי הכוח ניתן לאלה שהם שונים מאשר האחרים ומוכנים לשמש ככלים משרתים. אז הרגשת הכל יכול, שאני מסוגל לעשות הכל, וכל זה קורה תחת התפקוד של הממד החמישי, בתוך התפקוד של הממד החמישי, לא יקרה כל זמן שהרצונות שלנו יהיו קטנטנים. ואנחנו צריכים לדעת מה לבקש. אז אתמול הסדנה הייתה בכלל לעשות סדר ולהסכים עם הרעיון שאנחנו לא יודעים בכלל מה לרצות. הקוסמוס לא ייתן לך את מה שאתה רוצה כל הזמן, הוא ייתן לך את מה שאתה צריך, ואם אתה לא יודע מה לבקש, אתה לא תקבל את מה שאתה רוצה. ופה מתחילים איסורים שאתה לא מבין בכלל מאיפה הם מתחילים. כי אתה לא יודע מה לבקש, אז אתה לא מבקש נכון. ואם אתה לא מבקש נכון, החיים לא פורחים, החיים לא פורחים, אתה נעשה נרגן ומתרגז. ואז אתה אומר, יש פה עניין של כפייה, ויש פה, מה, מכתיבים לי מה לרצות? לא, זה מה שאתה בחרת מלכתחילה, אתה פשוט לא יודע, כי יש לך פה, זה כוכב שבחירה, אתה צריך לבחור בין הרצונות. ולכן התהליך שאני קורא לו תורת השייכות, זה שייכות מרצון. זה ויתור ולקחת אחריות על חזון יותר גדול שאפשר לצמוח אליו. וגם זה תהליך הדרגתי ביותר. לפני מספר ימים פתחתי באינסטגרם וחיפשתי משהו מאוד פשוט. שמתי את הערך תקשור, את המילה תקשור, ואמרתי בוא נראה איזה סרטונים יש על זה. ואני פשוט
נבחלתי מלשון בחילה, ואני קצת נבהלתי ממה שראיתי שם. הקונספט של המילה תקשור כל כך עובד על ידי המדיה ועל ידי אנשים, במובן הכי בסיסי. אנשים אומרים, כל אחד יכול תקשר. לא, לא כל אחד יכול תקשר. זה נועד רק לאנשים שיש להם חוזה נשמה עם ישות אור, וזה נקבע עוד לפני שבאנו לפה. זה נכון שבעידן הזה יש יותר אנשים שמתעוררים להבנה ולידיעה שחוזה כזה קיים. תקשור עם העני העליון אפשרי. עם העני העליון בנשמה אפשרי לכל אדם שהוא מאוזן ושפוי. וזה רצוי גם. אבל תקשור עם ישות אור, לא. לא כולם יכולים לעשות את זה. גם אם אתה יכול או יכולה לעשות את זה, זה עדיין תהליך ארוך מאוד של זיקוק כלים אינסופי בשביל לעשות את הדבר הזה. ואז רק מתחיל תהליך השירות של הסיפור הזה. אבל אנשים לוקחים את המילה ואומרים, אם אני אלמד לתקשר, אז יהיה לי יותר כסף. אם אני אלמד לתקשר, אז אני, העסקים שלי יפרחו, אני אשיג ככה, אני אשיג זוגיות. לא, זה לא נועד לזה בכלל. ישויות האור אינם חומריות. הם השפעה רוחנית אשר באה לשנות את עולם הרוח. כתוצאה מכך, החיים יכולים לפרוח? התשובה היא כן, לא כמו שאנחנו חושבים שזה. זה לא יתפס כמו שאנחנו חושבים שזה. זה הנחיה איך הנשמה תכננה מראש לחיות לכדור הארץ, וצריך לדעת להיכנע לזה. בלי תהליך של קנייה לא יהיה שלום פנימי. בלי תהליך של קנייה לא יהיה שינוי, כי הקנייה מאפשרת את הקבלה, את השינוי, או הייתי אומר, הקבלה מאפשרת את הקנייה, והקנייה מאפשרת את הקבלה. אנשים נורא נבחנים מהמילה קנייה, אני לא יודע למה. וזה מה שמאפשר את השינוי. השינוי לטובת מה? לטובת הלא ידוע, ואתה לא יודע מה שוכן בתוך הלא ידוע, שמלכתחילה יעשה אותך יותר שלם, יותר מאושר, יותר מסופק, יותר תכליתי כלפי מדוע אנחנו נמצאים בכדור הארץ. אז תורת השייכות קצת דומה לתורת היחסות, שזה היחס בין הגדול לקטן. ואומרים שנר מתבטל מול השמש. כלומר, קטן מתבטל בפני גדול, זה חוק רוחני. הם הגדולים והעצומים ואנחנו הקטנים, אבל זה כוכב של בחירה. אף אחד לא כופה עלינו להתבטל, אנחנו צריכים לעשות זה מרצון. והרבה פעמים אני חושב שהדבר שהכי קשה לבן אדם זה לוותר על הרצון שלו. וגם זה אפשרי. אני חוויתי את זה בעצמי ואני לא אומר שזה נעים, זה גבול מסוים שבעצם הקוסמוס אומר לך, תשמע, זה לא מתאים. ואתה אומר, אבל אני רוצה. אומר לך, כן, אבל זה לא טוב לך. ואתה אומר, אבל אני רוצה. אומר לך, כן, אבל זה לא בריא לך. גם אם תקבל את זה, זה לא יעשה לך טוב. לא כולם מוכנים לתהליך הזה. וכתוצאה מכך נוצר מרמור וכעס בלתי פוסק. כי אתה יכול להמשיך לרצות משהו, אבל גם אם תקבל אותו, זה לא ימלא אותך. כלי לא יתמלא כי זה לא המזון הנכון. זה לא משתיית הורים שאתה אמור לשתות אותם. זה יזיק לך. והישות יהוידה פעם לימד אותי דבר כזה, אומר, אם אתה מבקש משהו ואתה לא מקבל אותו, תראה באיזה שמירה. עדיף שלא תקבל את זה. ואדם צריך לדעת לוותר על רצון, ואתה אומר, אני לא יכול לא לרצות. כן, אתה כן יכול. אתה פשוט צריך להיכנע לזה שזה לא עושה לך טוב. יכול להיות שהרצון ימשיך ללחשש לך ולהציק לך ולהציס אותך, אבל אתה תוכל לשים אותו בפרופורציה ולהגיד, אני יודע שאני רוצה. אבל זה לא עושה לי טוב. ואז לדעת להיפתח לרצון אחר. עכשיו תגיד, מה, אתה רוצה לכפות עליי משהו שאני לא רוצה אותו? אף אחד לא כופה עליך שום דבר. אתה צריך להסכים מרצון לעבור תהליך של הקטנה ולהגיד, אני לא יודע אפילו מה לרצות. אני מבקש את עזרת הקוסמוס ללמוד איך לדעת מה לרצות, מהו חזון הנשמה. ואז אדם מגשים את תכליתו. יום טוב.